היי, רציתי לשתף אתכם בניסיון שלנו עם קרטיב לימזור, שמבחינתנו מזמן נקרא קרטיב הפלא, תרופת הפלא, משהו שאין מצב שלא יהיה לי בפריזר מעכשיו. כי אחרי ניסיון מר שבו לבן שלנו בין השנה וחודשיים היו פצעים בגרון ששום דבר לא יכל לעזור לו, כי זה היה ויראלי, חוץ מזובירקס בשתייה שהרופא נתן לו, שגם לא עזר. הגעתי איכשהו דרך פוסטים לקרטיב הזה, וראיתי באמת תשבחות ממש שהיללו את הקרטיב הזה. אתם יודעים, וזה משהו טבעי, אז ישר זה נראה לכם too good to be true. אבל אמרתי, אין לי מי להפסיד, אז הזמנתי את זה. וזה הדבר הכי טוב שעשיתי בחיי, כי תוך חצי שעה הילד אחרי 3 ימים, בלי שהוא מוכן להכניס שום דבר לפה, חזר לאכול רגיל, רגיל לחלוטין. וזה היה ממש נס מבחינתי. מאז אני ממש מנסה להפיץ את הבשורה על כמה הדבר הזה יכול לעזור ולהציל כל מי שסובל מפצעים, מאפתות, כאבי גרון, וזה 100% טבעי, וזה פשוט שווה כל שקל, זה לרוץ ולקנות את הדבר הזה, חובה בכל בית.